שלום חברים, עברנו תקופה מאתגרת של הקורונה, תקופה של אי ודאות, מה יהיה מחר. אבל אנחנו יודעים לאורך השנים שתורה מציון זאת יציבות, יציבות של שליחות, של מגע אישי, של השפעה עולמית. ראינו בתקופה הזאת איך השליחים שלנו היו יצירתיים יותר מתמיד, זו מציון. יואב, הייתה איזו דוגמה שראית מהשטח? אני חושב שאפשר להראות את הסרטון שגם בערוץ 2 הראו אותו, איך שליחי תורה מציון יוצרים קשר בין הורים שנמצאים בארצות הברית ואין להם עניין כדי לקרוא שם לבת שלהם, והגיעו לבחורים שלנו בפרס באוסטרליה ובמניין וקרמל סקול, נתנו לה את השם. אז זה דוגמה קלאסית של ערבות הדדית. המשכנו לתמוך בשליחים גם בתקופה הזאת. חסידה, מה היה מיוחד בשבילך? תקופה לא רגילה, ליווי מותאם לשליחים שנשארו בשטח עם קורונה, לשליחים שנאלצו לחזור לארץ והמשיכו את הפעילות מהארץ. שותפות שלי בשיעורים לסטודנטים וסטודנטיות במוסקבה, בברלין, מפגש אנושי מרתק. תודה לך. אנחנו חברים ממשיכים קדימה, ממשיכים לגייס שליחים, ממשיכים להכשיר אותם לשנה הבאה. ג'קי, מה המצב כרגע עם השליחים? אז מאז שאני עוסק בגיוס שליחים בתורה מציון, אפשר להגיד שדווקא בגלל הקורונה אנחנו רואים גידול משמעותי משנה שעברה. השנה הצלחנו, לדוגמה, להביא למעלה מ-30 בחורים להכשרת ניסן, ובנוסף אנחנו מקבלים גל פניות של בחורים נוספים המתעניינים לצאת לשליחות לקראת השנה הבאה. תודה. חברים, נוכל להמשיך רק ביחד. אנחנו פונים אליכם, תהיו שותפים איתנו, אנחנו זקוקים לכם יותר מתמיד. הגיע הזמן מתן תורה מציון. תודה רבה לכם.